הגיע הרגע. הילדים גדלו, והגיע הזמן להירשם למסגרת הגנים העירונית, או לעלות לגנים הבוגרים. אנחנו במחלקת טרום יסודי בעיריית כפר סבא, מקדישים חשיבה ומאמצים רבים כדי שכל ילד וילדה ישובצו לגנים הנכונים להם. זאת בהתאם לקרבה לבית ולטווח הגילים בגן, תוך שמירה על שוויון מגדרי ואיזון בין מספר הילדים בכל גן. אז מה יחכה לילדים ולילדות אתם שואלים? ארוחות צהריים מזינות ובריאות, צוותי חינוך מקצועיים, מבנים משודרגים, חצרות משחק חדשניות, בטיחות וביטחון מקסימליים, וכמובן תכנים מעשירים, כדי שכל ילד וילדה יגיעו עם חיוך רחב בכל בוקר. ומה איתכם ההורים? גם עליכם חשבנו. עבורכם פיתחנו מודל חדש, נוח ופשוט, לרישום לגנים. אתם בטח כבר רוצים לדעת איך זה בעצם עובד. תנו לי להראות לכם. נכנסים לאתר העירוני ולוחצים על לשונית חינוך. שם תמצאו את הטופס המקוון לרישום. בטופס תתבקשו לבחור את הזרם החינוכי, ממלכתי, ממלכתי דתי, חינוך מיוחד או חב"ד, ואת שעת סיום הגן בשעה 2 או בשעה 5 אחר הצהריים. מלאו את כל הפרטים בצורה מלאה ומדויקת על פי ההנחיות, שילחו אלינו באופן מקוון, וזהו, בתום תקופת הרישום מתחיל תהליך השיבוץ. במסגרתו נשלח אליכם רשימת גנים לבחירה. עליכם לבחור את שלושת הגנים המועדפים עליכם על פי סדר העדיפות. התשובות לשיבוץ ישלחו אליכם לדואר האלקטרוני ובמסרון לטלפון הנייד. לא מרוצים מהשיבוץ? תוכלו להגיש ערעור דרך האתר העירוני בקלות, ולאחר מכן אפילו לקבוע איתנו שיחת וידאו אישית. אנחנו כבר ממש מתרגשים ומחכים לפגוש את הילדות והילדים שלכם. בינתיים תשלחו להם חיבוק ותזכרו, כולנו כאן עבורכם ובשבילכם בכל עת. אז ניפגש בגן, כן? מחלקת טרום יסודי, אגף החינוך, עיריית כפר סבא.